ימי ראשון מוקדשים אלינו, אצלנו, לאימונים בסימן מצוינות צוותית. שתי המילים, מצוינות, זה כבר בחלק האישי, וצוותית. כלומר, אתה לוקח את המצוינות לא רק אליך, אלא גם בתוך צוות. והיום אנחנו מארחים באימון אחד הבוגרים העיקרים שלנו, שהוא לוחם ומפקד בחטיבת גבעתי, שמעביר להם את החלק הראשון של האימון. עברה לתרגל וללמוד את המשמעות של גם עבודת צוות תוך כדי מסע אלונקות. סיכום של מסע על ידי שחר, בוגר שלנו, לוחם ומפקד בגבעתי. תזכרו, אחד הדברים החשובים שאתם רוצים לקראת הצבא זה אחד, להבין מה מצפים ממכם, מה מחכה לכם. ידע זה כוח, אוקיי? לא אני המצאתי את זה. בייקון במאה ה-17 למי שרוצה. הסיפור אבל על ידע, חבר'ה, זה מה שהיה חסר לי לפני הצבא. הייתי בכושר מעולה, לא ידעתי כלום. אתם רוצים לדעת כמה שיותר מה מחכה, ואז אתם יודעים לתאם ציפיות, ואז אתם יודעים מה מחכה לכם, ואז אתם יודעים איך להתכונן בצורה המיטבית. חלק בלתי נפרד מהכנה לצבא זה לא רק האימונים שאתם רואים פה על החוף, תמיד זה הרבה יותר סקסי, האימונים, הצילומים, השקיעות, אין ספק. אבל תזכרו, הידע זה מה שמבדיל הרבה פעמים בין שני אנשים עם כושר מצוין, ומי שיודע במקום אחר לגמרי, מבחינת סיכויים שלו להצליח, ממי שרק בא עם כושר. לכן אני מדגיש לכם את הידע, יש לכם פה את הסרטונים, תצפו. אגב, יש פה 1,500 סרטונים, יותר מ-1,500 סרטונים. מי שגם יחרוש על כולם, על הפודקאסטים, ירוויח בענק. מי שעדיין לא עשה סאבסקרייב, קדימה לעשות, ומי שיש לו רעיונות לסרטים, מוזמן פה דרך הוואטסאפ להציע אותם. שיהיה לכם כל טוב, בהצלחה.